שלום ציבור יקר, היום נעסוק בפרשת השבוע, פרשת תזריע לאור רבותינו. פרק י"ב, פסוק ב', דבר אל בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע וילדה זכר, וטמאה שבעת ימים, כימי נידת, דעורתה תטמא. אומר רבנו בכריה, כאשר אדם נוטע אילנות בפרדס, כולנו יודעים שמה המטרה שלו, בעצם הנטיעת האילנות, כי הוא רוצה שיהיה לו פירות. ואם אדם בונה בית, מה המטרה שהוא בונה בית? הוא רוצה לגור במקום. וכאשר אדם זוכה שיוולד לו בן, יש לנו מצווה מהתורה, לאחר 8 ימים, לקיים מצוות מילה. אז מה המשמעות של הדבר? מה המטרה שאדם בא לעולם? מתחילת בריאתו בשביל לקיים מצוות. ולא רק לקיים מצוות אלא, עושים באדם מצווה, כמצוות מילה. ולכן בפרשה הקודמת ראינו כל הדינים של דיני בהמות טהורות וסוגי הדגים. בפרשה שלנו מדובר איך שאדם נולד, מה המשמעות של האדם. אם נתבונה, כאשר יש איזו המלטה של איזה בעל חי, במקום הוא עומד על 4 וכבר קיים, הוא רוצה מזון, הכל נמצא לפניו, איפה שילך, איפה יזיז את ראשו, ימצא דבר. אומר רבנו עובדיה, הספורנו, אבל כאשר בן אדם, הוא רוצה לאכול, לך לשדה, אתה רוצה פירות, לך לפרדס, אתה רוצה לקטוף עם השדה, לא שלך, לך תשלם. על האדם, בגדר אדם לעמל יולד, ואם אדם לגבי המצוות, מגיל קטן, כבר נותנים אדם חותמת, מה היה חותמת? ברית מילה, להרגיל את האדם לדבר מצווה. באמת, לא סתם מחכים עד יום השמיני, כידוע שכאשר עושים את המילה, ודאי שיוצא גם דם, ואדם עצמו אינו יכול להתקרש, רק לאחר מגיע יום השמיני, ששם איזה חומר ככה בתוך הגוף האדם שנוצר רק ביום השמיני, שהחומר שאומר שאדם יכול, אדם יכול להיקרש מצד שלא יהיה נזק חד ושלום לבלן. היום בעולם אומרים, יש כאלה, כאילו ארגונים, למה לעשות ברית מילה, לא שאלת התינוק, מה אתה מחליט במקומו, אבל באמת אנחנו יודעים את הסיבה כמו שהזכרנו, הוא ביותר. כאשר ברית מילה זה גם דבר שהוא גם גורם לרפואה, כידוע היום אצל הגויים אפילו, מיליארדי גויים בעולם עושים ברית מילה, כי המילה זה לא חותרים בשר מגוף האדם אלא, זה אור שמתווסף לגוף האדם. ולכן המילה שמורדים את העורלה, זה גורם שלא יהיה חיידקים. ידוע שאם נשאר את העורלה על מקומה, אז לאחר מכן יכול להעביר חיידקים אלו מאלו. לכן אפילו הם הגויים מודים לדברי התורה, שוודאי הדבר מביא כמובן גם רפואה. ורבי יעקב אבוחצירא אומר, עצם המילה זה לא רק למול את הבשר כמחתר בבשר החי, אלא כאשר הוא חותך העורלה, מסיר העורלה, יורד העורלה, הערלה על הלב, ואז אדם בעצם מקבל את היכולת להבין את חוקי התורה הקדושה. אילולא זה, אי אפשר להבין חוקי התורה. שמעתי על איזה ערבי שלומד באוניברסיטה בגבעת רם בירושלים, לומד תלמוד, אבל הבן אדם אף פעם לא מצליח להבין תלמוד, להבין, לרדת לעומקה של דברים. אמרו לו, למה אתה לומד את הלימודים הללו? מה, מרגיש כאן אור גדול, אור מיוחד, אני רוצה להתחבר באור התורה. אבל באמת הסיבה שקשה לו להבין למה, כי יש עורלת, כשאדם עושה ברית מילה, יורד לא רק חתיכת עורלה כפשוטו, אלא נסער העורלה מעל האדם עצמו. אומר אור החיים הקדוש, עניין הגאולה מתגלה בפסוק שלנו. אישה, זה רומז על כנסת ישראל, כי תזריע, איך היא מזריעה לידי ההתעוררות של האישה? אז אותו דבר, אין ישראל נגלים על ידי תשובה. מה זה תשובה? שמתעוררים לתשובה המעשית. וילדה זכר, מה זה זכר? זה הגאולה. יש תוספות בפסחים קט"ז, תוספות שם אומר, כל השירות נכתבו בלשון נקבה, אבל שירה של הגאולה לעתיד לבוא נאמר בלשון זכר, כמו שנאמר שירו לשם שיר חדש, שזה לשון זכר, בית 107 ימים. אז הגמרא בסנהדרין דף צדיק זין עמוד א' כותב, 7 שנים שחבלי משיח. הגמרא מפרטת שם כל שנה
מהם גדר של חבלי משיח, 7 שנים, כל שנה, איזה אסונות, נקווה שכבר הזמן הזה כבר חלף, הם מוכנים לגאולה. הכל פנים 7 שנים, וטמאה, 7 ימים, זה 7 שנים של חבלי משיח. וביום השמיני ימול, מה זה ימול? לא רק העורלה יורדת שעושים את המילה אלה, העורלה שכלל ישראל נעדרת מהעולם, כמו שכתוב, כי יד יעביר השם העורלה מהעולם, כמו שכתוב, את רוח התאומה, העביר מן הארץ, שבאמת זה סוד הגאולה, כמו שרבי חיים בן עטר כותב. ועוד אם נתבונן בדברי הגמרא בשבת למד א', נאמר על 3 עבירות נשים מתות בשעת לידתן שלא נדע. הגמרא בלמד ב' שם כותבת, מדוע מתות דווקא בשעת לידתן? חסר זמן להניש את הבן אדם? אין השישה בא ללדת. דנים אותה על כל מעשיה, אם לעשות לה נס, שיצא הוולד לאוויר העולם. שחושבים כן, אישה, אדם מתחתן, מיד אישה נכנס להיריון, מיד האישה יכולה ללדת, מה הגיע חודש שאישה צריכה ללדת? אנחנו יודעים שצריך נס, כדברי הגמרא שתוכל ללדת. ומה הנס השם בודק במעשה האישה? לכן נאמר, דווקא 3 עבירות מנתיים מתות, דווקא בשעת לידתן שלא נדע. במדרש שלך, פרק ב' ד', מובא שם שיש כפר שנקרא דחריה. בכפר הזה, לשון זכרים, למה? כל הנשים שיולדות רק זכרים. עד כדי כך שתפרסם כל בעולם, מי שרוצה שיהיה לו בן זכר, ילך לכפר הזה. מי שרוצה נקבה מתושבי הכפר, יוצאת מהכפר ואז יכולה ללדת נקבות. והמדרש, תנחומה, מביא שם שיש ארץ שמגדלת גיבורים. יש ארץ שמגדלת חלשים. כלומר, המקום, המיקום, גם גורם לדבר. במדרש רבה מובא שהיה מלך ערבי אחד שבא לרבי עקיבא. אמר לרבי עקיבא, אתה רואה שאני כושי וגם אשתי כושי, איך יצא לי ילד לבן? אמר לרבי עקיבא, כנראה הבית שלכם מצבע לבן, אז המראה עצמו יכול להשפיע על הבלת שיהיה לבן. כמו יעקב שם להם עצים על הנחל בכל מיני צבעים, עקודים ונקודים, ואז זה הדבר שגורם שיהיה צבעים מסוימים למראה הכבשים. כמו שהגמרא מביאה גם בעבודה זרה, הגמרא מביאה שם שפר ופרה שמצאים כאחד ביחד בשעת המעשה, אם שמים להם כוס יין ממולם יכול להיוולד פרה אדומה עד כדי כך. אז רואים שבאמת יש דברים באמת משפיעים. ומאידך יש מדרש שאומר, אנחנו יודעים שאם ילד לפני שהוא בא לעולם יש מלאך שנקרא לילה, לוקח את הטיפה ושואל, יהיה גיבור או יהיה חלש, חכם או טיפש, עשיר או עני, לא כתוב אם יהיה זכר או נקבה. אבל הזוהר מביא באמת, שבזוהר כאן בפרשה דף מ"ב, הזוהר כותב שיש מקום שכתוב שגם אם זכר או נקבה, גם זה נגזר בשמיים. לכאורה דברים סותרים. נאמר גם אם יהיה זכר או נקבה, או לא נאמר זכר או נקבה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, עליו השלום, אומר, העניין של זכר או נקבה זה תלוי למעשה האדם, כי הפסוק אומר, אם אישה מזריעה תחילה, יהיה לה בנים זכרים. אם האיש מזריעה ראשון, מה יהיה? יהיה נקבות. אז אחר שזה המעשה, אז הריבונו של עולם, הפי המציאות אומר, ככה זה יהיה, זכר או נקבה, כמובן שהכל גלוי וידוע לפניו. יש את הפלא יועץ, בערך בת, הוא מביא שם דבר מוסר, יש כאלה נולד להם בת, הוא מתחיל לעשות לצנות, למה יש לו בת, תראה כך, תראה כך, ועד כדי כך אומר הפלא יועץ, שרוצים לברוח, במקום לספר, אדם נולד לו בן, אומר לכולם הזאת, נולד לי בן. נולד לאדם בת, הוא לא מספר לאף אחד, רוצה לברוח, להתבייש, עד רבה ידוע שגם המצווה של פריה וירייה איך זוכים דווקא בבנים זכרים ונקבות. אנחנו עובדים ב-900 בית הלל, יש אומרים בן זכר אחד ונקבה אחת, שאומרים 2 זכרים ו2 נקבות, ולפחות הלכה למעשה בן זכר הוא בת נקבה, שזה המינימום של לקיים את המצווה. עכשיו מכל מקום צריך לדעת שגם גמר עובד שנולד בת ראשונה, מה סגולה לבנים זכרים, וגם ראיתי מובא בספרים שזה גם סגולה נגד עין הרע. וכמובן ידוע שכאשר אישה נהייתה נידה יש את כל ההלכות שצריכה לפרוש מבעלה וכל ההלכות הללו. יש רמה מפורש שכותב, מאשר אישה בזמנה שהיא רואה לא תיכנס לבית הכנסת, חוץ מימים נוראים שכל הנשים מגיעות, אם הם לא יגיעו
יהיה להם צער, אז יהיה מותר להם לבוא לבית כנסת, מכל מקום שמגביל בספר התורה, אז לא יביטו בספר התורה. בכל מקום, זה ככה המנהג שלנו בעצם במרוקו, שאישה לא מגיעה זמן ראייתה, חוץ מימים נוראים, לא מגיעות לבית הכנסת. וניגע בפרק י"ג, פסוק מ"ו. אומר הפסוק, כל ימי אשר הנגע בו יטמע תמהו בדד ישב מחוץ למחנה מושבו. כל ימי שיש בו את הנגע, ידוע שאם אדם מדבר לשון הרע, יש כמה סוגי נגעים. יש נגע שמופיע על הבגדים, יש נגע שמופיע על הקירות עצמה, יש נגע כמובן שנוגע באדם עצמו. אז ידוע השאלה המפורסמת של אור החיים הקדוש, מה זה כל ימי אשר הנגע בו יטמע תמהו? ודאי שכל אשר הנגע בו יטמע תמהו. למה צריך להגיד תמהו? כל אשר הנגע בו יטמע. למה נאמר תמהו? יש כפל על הדברים. אומר אור החיים הקדוש, יסוד גדול בעבודת השם, יש שלא נדע, יש לאדם איזה השם נותן לו איזה סימן להתעורר, מביא לו איזה צרה קטנה, שלא נדע. מה אדם אומר? מאיפה בורא יתברך מהשמיים נפל עליי הגזרה הזאת? מה שהם רוצים ממני, יש כאלה ועושים לו טענות. אומר אור החיים הקדוש, כל אשר הנגע בו יטמע תמהו. למה? הוא הביא המעשה על עצמו, כמו שראינו בידוע העניין פרשת בחוקותיי שם, פרק שלישי, ששם נותן את כל הברכות לאדם, ומאידך אדם במעשה מביא הדבר עליו, להגיד מה שאלוקים רוצה ממני, אלא כידוע ככל דרך אחר משפט, אין אמונה ואין עוול. כל מה ששם ברך עושה, הכל ביושר והכל במידה, כמובן השתבח שמו. עכשיו צריך להבין מה זה הלשון תמהו בדד ישב מחוץ למחנה מושבו. הפשטות, מי שיש עליו את הנגע, לאיפה צריך ללכת? יצא מהמקום. אבל צריך להבין, אומר רבי רפאל אלבז, מאיר ספרו, בספרו עדן מקדם, מה זה בדד? לא רק המשמעות הפשוטה שיוצא למדבר מחוץ לעיר, אלא ידוע דברי חורת הלבבות. כאשר מאדם מדבר לשון הרע לאחר, מה קורה כשאדם מדבר לשון הרע לאחר? כל הזכויות על מי שדיברת, כל המצוות שלך עוברים אליו. לכן אומר בדד, מה? הוא בדד בכל המצוות שיש בו, אין לו שום מיתות הזכויות, הכל עובר על מי שדיבר, עד שכמובן ישו בתשובה. רבנו בכי אומר, כאשר אדם מדבר לשון הרע, יש נגעים. אם הנגעים נמצאים על הבגד או על הקיר, צריכים להסגיר את זה שבעת ימים, אדם לא יבש הבגד, לא יהיה בתור ביתו, ואחר כך יבוא הכהן ויראה אם זה עבר או לא עבר. אבל בן אדם שמדבר לשון הרע, יש עליו נגע, אומר הכהן זה נגע, מה יעשה? יצא מחוץ לעיר. למה? אם על אבן, קיר דומם או על בגד, שבעה ימים המקום צריך להיות סגור, צריך להיות בהסגר. אבל על האדם יש נגע, מיד יצא מהמקום, מהעיר. למה יצא מחוץ לעיר? וכי אדם צריך להקשות עליו יותר מעל, על, על הדומם, על בגדים ועל אבנים? אלא אומר רבנו בכי, היא הנותנת. כשאתה מדבר, האדם מדבר לשון הרע, נמצא על גופו, למה? הנה, תרשום מיד בתשובה, ומיד יסתלק מעליך. אבל על דומם, אפשר במקום להרוס מיד, אני שלמתי לשבעה ימים. מה שזה בא לאדם עצמו, בא לעורר האדם, תחזור מיד בתשובה, הנה זה מיד יסור מעל האדם עצמו. כמובן, לא צריך להגיע אל הכהן. אל תגיד, אני לפי הנגע הזה, אני אומר, הנגע הזה, לא, זה נגע מותר, אולי זה נגע אסור, אל תגיד צברות. לך תשאל את הרב, יש נשים בגבי מרות, הם חושבים שמבינים בצבעים, זה מותר, פעם הרב אמר כזה מראה מותר, פעם הרב אמר כזה מראה אסור. אל תעשה דברים על דעת עצמך, לך לרב, מה שהרב יאמר, ככה תעשה, והכל לפי עיני הכהן. היה מעשה לפני כמה מאות שנים, כ-200 שנה, רבי אברהם בן מוסה, חיבר ספר מדהים, מנחת סוטה, על מסכת סוטה. הרב היה במרוקו, למד קבלה מגדולה מקובלים, לימים היה במרוקו הספרדית, ומשם הרב הלך לתוניס. אגב, הרב כותב שהם הקפידו ביין נסך, לא רק אם הגוי נוגע ביין, ביין הוא נהפך לנסך, אלא אפילו אם הגוי רואה את היין למרחוק את היין, היא כבר עושה אותו נסך. לכן הרב אומר, לא יביד ולא יסתכל, שהגוי לא יוכל להביד ביין. עד כדי כך, היו חסידים שהקפידו בדבר. אז הרב הלך לתוניס.
איך שהרב הגיע ביום הראשון לטוניס, ראה אותו איזה יהודי. אמר לו, למה פעם, איך הכבודו הגיע לכאן? מה המעשה? אמר לו, אתה רוצה להקיע את כל רבני העיר? אם יש חתונה של השיר העיר, כולם מגיעים. הרב שמח, עוד לא הגיע מהדרך, שם הדברים, הזכיר איזה חדר עלו, הלך לחתונה. הרב מורבק מהדרכים, כל הבגדים שלו בהתאם אחרי, שאדם מגיע מהדרך. הרב יושב בשולחן, מחכה לראות רבנים, לתת איזה קושייה לגדר בלימוד. ואז הרב מקבל פנייה, עשיר. אבי החתן מגיע אל הרב ואומר לו, אתה תשב בשולחן של העניים. דיו שיש סגולה גדולה, שהחתן והכלה בבניין הדעת, גם יזכור העניים שלמה לאכול. ככה להעליב, פה הוא יושב ליד כולם. אתה מעליב אותה, לך לשולחן של העניים. הרב אמר, אני לא מוכן. קם והלך לבית שלו. העשיר הלך למטבח, אמר לי, יאללה, נתחיל להוציא אמנות. מנה ראשונה, אתם יודעים? פתאום הוא לא רואה, הוא אומר, זה לא סחרחורות. הוא מבין שהוא נהיה עיוור בעיניו. כולם באים, מה קרה? כולם מזעזעים. אמרו לו, אתה פגעת בעני הזה. כנראה משמיים הקפידו עליך. אבל אף אחד לא יודע מי זה העני הזה. אף אחד לא מכיר אותו. פעם ראשונה ראו אותו בעיר. השמוע רצה, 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 אמר אדם, אחד אמר, אני ראיתי אותו איך הגיע. הוא שם הזכיר איזה חדר עלו. רצו לשם, אמרו לו, תמחה לנו. אז תמחה של החתן מקלה נהרסת. בפרט שהשיר של העיר לא רואה. אמרו לו, הרב, למה העלבת אותי? תסתכל על פי הבגדים שלי. שאני מורבק מהדרך. אתה יודע שאני כך וכך, מדבר בלימוד וגילו שהוא תמיד חכם גדול? אני לא צריך לגלות לך מי אני, איך אתה מעליב אותי? מחילה, לא ידעתי, כבודו תמיד חכם, הייתי יודע, ככתר לראשי. אמר לו, אם תקבל עליך, לכל החיים, אל תסתכל על פי, על פי מראה האדם, איך הוא נראה אלא, על פי האדם בעצמו, תדע לכבד כל אדם ואדם, ואני מוכן לסלוח לך. כמובן שהוא עשה תשובה, ומאור עיניו חזר אליו. ורבי אברהם בן מוסה ככה התפרסם בכל תוניס, ידעו שיש כאן לא רק אדם תמיד חכם, אלא בן מעשי שבשמיים מחשיבים את כמו תורתו. אז יראתו שתמיד נזכה להתחזק, שיש לאדם שאלה הלכתית, לא ימות יפרסם יהיה כל דבר, יעשה רע שאלה. לך למראה הכהן, אין הכהן אלא בדורו. לך תמיד חכם, עשה לך רב, יסתלק מן הספק ירצון, תזכה ללכת בדרכי החכמים, תזכה לך להגדיל תורה ולהאדירה, בתור בריאות, לסייעתא דשמיא גמורה. אגב, לגבי הלכות טהרה, טהרת המשפחה, עשינו כמה וכמה שיעורים. ידוע שהפסיקה במרוקו אינה כפסיקת עדות המזרח, אלא פסיקה שונה עם עשרות הלכות בפני עצמם. מומלץ מאוד לשמוע שיעור. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.